עמוד ב', שורה ראשונה ברחבות, בנקודתיים ועוד, גזרו תענית על שאכלו זאבים, אז הגמרא מביאה אגב כך, מייס נוירו, שהוא גם יצא מגדרו של עולם, אבל אגב כך למדנו הלכה בהלכות טומאה. אמרו למשמור רבי שמעון בן יהוי, צדוק, מעשהו בלו זאבים שני תינוקות, כשהם שלימים, והקיום דרך בית הרי, כנראה הזאבים היו מאוד גדולים, והם בלו תינוקות שלמים, והם יצאו שלמים ברך בית הרי. דף חף בית עמוד בית, ובואו מעשה לפני חכמים, ותיארו את הבשר ותימו את העצמות. אומר רשי, עבר שיעור עיכול. כתוב במשנה כמה זמן בשר נמצא במעיים של בעל חי, והוא נחשב למעוקל. יודע הקדוש ברוך הוא בכלב שמזוינו יסוף מועטים. הקדוש ברוך הוא יודע שהכלב יש לו מזונות מועטים. לפי כך אישה אכילתו שלושה ימים. הכלב, שכמו כל המושגים הבסיסיים, כל המושגים האנושיים הבסיסיים עברו שינויים בשנים האחרונות, שאנשים שינו את התנהגותם, אז ישתנה גם כן מערכת המושגים שלהם. אם פעם היה מושג רעב כמו כלב, כלב הפך להיות מוגן במקום ראשון על ידי אנשים, על ידי מערכת השלטון, השפיטה וכדומה. אבל במשנה כתוב שיודע הקדוש ברוך הוא בכלב שבזונותיו מועטים, לפי כך ישעה אכילתו במאיו שלושה ימים. אז בכלב עיכול שלושה ימים, ככה זה 24 שעות, והרש"י מרמז זאת בקצרה, כגון ששעו ימי עיכול. עכשיו, ברגע שחל דין עיכול, אז אף על פי שתינוק יש לו דין של אודום והוא מטמא באוהל, זה הכל בשר המייס. אבל אם הבשר הזה עבר עיכול, אז יש לו דין של פסוילס, של פרש. פרש של זאבים לא מטמא באוהל המת. אז לגבי דין בוסור או אילה עיכול. אבל העצמות, הבשר, העצמות, דין העיכול לא עוזר לעצמות. עצמות הן לא מתקלות כמחומר קשיח. ולפיכך, לגבי עצמות דנו חכמים, כאילו לא יתקלו. מה אתה שואל? קו בית עמוד בית. שורה רביעית ברחבות בנקודתיים. על אילו מטרים בשבת תתנו רבונון, עיר שהקיפו הגויים נוחים. או נער, יש שיטפון ולא יודעים אם המים יעלו, ואחד ספינה מתערפת בים. מתערפת, כמו שאמרנו, ביצה תרופה, ביצה מעורבת. ספינו המתערבבס בים. איך עוד יוחיד שנרדף מפני נוחרים? יוחיד, אדם יחיד שהגויים רודפים אותו, רוצים להרוג אותו, או מפני ליסטים ומפני רוח רו. אומר רש"י, שנכנס בו שד, רוח שידו, ורוץ והוילך, אין לו שליטה על פעולתיו, הוא מתחיל להתרוצץ כאחוז זזית, והחשש הוא שמא יטבע בנהר או ייפול וימות, היות שאין לו שליטה על מעשיו, והשידה שנמצאת בתוכו היא לא מפחדת מטביעה בנהר, היא לא מפחדת מנפילה, אבל היא יכולה לגרום לו שזה מה שיקרה לו. על כולון יוחיד רשאי לסג אפס עצמי בטייניס. לא רק תענית ציבור, יש גם עניין של תענית יחיד. אבל יש אומר, אין היחיד רשאי לסגף את עצמו בתענית, שמא יצטרך לבריאות, שמא לא יהיה לו כוח להרוויח, להתפרנס, ואז הוא יצטרך
פרנסה. ואין הבריס מרחמי סולוב, והבריות לא ידאגו לו. ממילא פטור האדם לסגף את עצמו, פטור האדם לסגף את עצמו, כי עלול להגיע למצב שבו הוא מסכן את עצמו, לא יהיה לו יכולת להתפרנס ולא יהיה מי שידאג לו. אמר רבי דום הרב, מאיתם את רבי סדכתי ואי אודום לנפש חיו. נשמה שנתתי בך אחיה, אתה צריך לדאוג שהנשמה תשרוד. זה התפקיד שלו, של האדם, לדאוג שהנשמה תחיה. אז פה אנחנו רואים שגם מעשה שנראה חשוב מאוד באופן, בצורה מיידית, זה נראה לנו שזה מאוד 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 חשוב, אבל אם התוצאות של המהלך הזה הן מסוכנות, אז אדם לא יכול להגיד אני בוטח בקודש ברוך הוא, אני בוטח בקודש ברוך הוא, יהיה בסדר, אני עכשיו עושה תעניות, אמנם יפטרו אותו מעבודה בגלל זה, בסדר, אני אמצא מי שידאג לי. רואים שגם בעבודת השם אדם צריך להביא בחשבון נתונים מעשיים. זה ספרתו של רבי יוסי. התוספות פה מוסיף, שאף על פי שראינו מחלוקת לאל, אם הוא ניקרא חויטה, מי שיושב בתענית הוא נקרא קדוש, שרקוח תזכל מצווס. אומר שמה, ניקרא חויטה או ניקרא קודוש, כל הדיונים שמה זה נקרא לגבי אדם שיכול לצום, השאלה אם הוא עושה טוב או רע. פה מדברים על אדם שאין לו יכולת לצום. יש מצב מסוכן ואין לו יכולת לצום. כך אומר תוספות. שמעון תמני אומר, אף על הדבר. היבהלו, כתוב שלא הודו לו חכמים. המחלוקת הזו נאמרה לגבי שבת. השואלת הגמרא, היבהלו, לא הודו לו חכמים רק לגבי שבס. בשבס לא הודו לו חכמים, אבל בכל הודו לו שצריכים להטריע. עוד אין מה לא הודו לו כלל, דבר לא צריך להטריע. תושמע דתניא מטרין על הדבר בשבת, ואין צריך לומר בכל. רבי חנן בן פיתום, תלמידו של רב עקיבא, משום רב עקיבא, אומר אין מטרים על הדבר כל עיקור. על דבר לא מטרים. למה על דבר לא מטרים? אומרה שיפילו בחול דגזראי. יש דברים שזה עניין שלא שייך, אז זה עניין של התרה. אז לא נתבהר פה למה. ואם יש גזרה, לא נטריע לבטלה. אומרת הגמרא הלאה, על כל צרה שלא תבוא על הציבור מתריעים חוץ מרוב תויבו. תנו רבנן, על כל צרה שלא תבוא על הציבור מתריעים עליה חוץ מרוב גשמים. יש רוב גשמים, עושים הצפות, על זה לא מתריעים. מאיתיים אומר רבי יוחנן, לפי שאין מספללין על רוי ותויבו. צריך להבין, על טובה לא מתפללים, אבל פה מדברים שהגשמים נפחו לרע. רחמנא ליצלן, עוד בטח כולם זוכרים שלפני תקופה כמה שנים, שכונת הארגזים אני חושב, שהיה הצפה ודירות נמוכות, חצי תת קרקעיות שהוצפו, אז היה תינוק אחד שנפל לתוך המים, רחמנא ליצלן, לא הצליחו להוציא אותו חי. הם ברחו מהחלון, נכנס מים, הם ברחו מהחלונות, תינוק אחד נפל, לא הצליחו להוציא אותו. אז יש רוב גשום שזה מצב רחמנא ליצלן. מה זה נקרא שלא מתפללים על רוב תויבו? מה הפירוש של הגמרא לפי שאין מתפללים על רוב הטובה? אז לכאורה צריך להסביר שהפשט הוא אה?
אז הגמור אומרת שהטובה נהפכה ל... יש יותר מדי מים. זה סקונה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. רק רגע, עוד מעט אנחנו נראה בעזרת השם בגמרא, שבמקומות שהגשם ממש מסוכן, אז כן מתפללים. בבובל, שזה היה מקומות עמוקים, אז כן מתפללים. אבל ההסבר מובא שהשפע, שברוך הוא משפיע, מוריד שפע. הגשם זה גודל יום הקשומים, כמו שהגמרא אומרת, שבאותו יום רש"י אמר לנו לאל, מתקבלות בקשות, ישועות, זה זמן של שפע. להגיד הקדוש ברוך הוא תפסיק להוריד שפע, אז השפע זה עניין כללי. הקדוש ברוך הוא משפיע שפע של טוב ולא אילום. זה גשמיאס, זה רוחניאס. שומעים לרבינו של אילום, תעצור. אנחנו לא יודעים, זה יכול להשפיע עלינו מעבר למה שאנחנו רואים, מעבר לתחום הצער שאנחנו רואים רק את הגשם. זה יכול לעצור שפע כללי גם כן. כי הקדוש ברוך הוא יש עניין שהוא משפיע. שמה שהטובה נהפכת לרועץ, זה עניין בפני עצמו. אבל עצם זה שיש פה גשם, זה עניין של השפעה לטובה. כל טובה יכולה להפך לרע. אנחנו מתפללים בבוקר, גוימל, חסודים, טובים לעמו ישראל. שאל רבי ללפיין, מה זה גוימל חסודים טובים? וכי יש חסד שאינו טוב? מה זה חסודים טובים? ואומר, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה לטויבו. רק יש בדרך של דין ויש דרך של רחמים. יש בדרך שגם האדם מבין שזה טוב לו, שאדם מרגיש שזה טוב לו, ויש בדרך שאדם לא מבין שזה טוב לו. אנחנו מבקשים הקדוש ברוך הוא שהחסודים שהוא נותן לנו יהיו בדרך של טויבו, לפי איך שאנחנו מבינים את זה, שזה יהיה בדרכו של אילום באופן שהכל יהיה קשורו. אבל כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה בעצם זה חסד. אז גשם זה שפע, כשברוך הוא משפיע שפע. שהשפע יהיה בדרך טויבו, זה עניין אחד. אבל אי אפשר לבקש, על הפסקת השפע אי אפשר לבקש. מאיפה אתה מכיר את הסיפור של רוני המעגל? תסתכל מה שלמדנו שם על מעשיו של חוני, מה שלח לו שמעון, מה שלח לו שמעון בן שטח. אבל זה יהיה גם בעמוד הבא עוד מעט. הוא מדבר על משהו אחר, רבו יסי, הוא מדבר על כך שהגשמים ירדו הרבה. זה יהיה עוד מעט בגמרא שוב, אבל אם אתה זוכר את זה מהגמרא, דיינו מהמשנה, תסתכל מה כתוב שם, מה שלח לו שמעון בן שטח. חוץ מזה, מחוני המעגל עצמו אמר, מחוני עצמו המעגל אמר, תסתכל, כתוב שאמר, מקובלנו שאין מספלים על רוב טויבו. כך הוא אמר להם. שלום עליכם. כתוב שהוא אמר להם, כתוב בגמרא באמת, שהוא אמר להם, מקובלני שאין מתפללים על רוב טויבו. כך מקובלני שאין מתפללים על רוב הטובה. ואף על פי כן, הביאו לי פרודה. אבל זה אותו דבר. חוץ מזה, יכול להיות שיש מחלוקת בדבר. אבל מה יישאו בעצמו אמר שכך. אז נראה עוד פעם, נתחיל מההתחלה. תונו רבונו, כל צרה שלא תבוא על הציבור מתרים עליה חוץ מרוב גשמים, מתי מאמר ביכון ופי שמתפללים על רוב הטובה. לא מתפללים על רוב הטובה, אנחנו באמצע להסביר, שאלנו שאלה, מה העניין המתפללים על רוב טובה? מדובר פה שהגשמים עושים רע. אז אמרנו שעצם הירידת הגשמים זה עניין שהקדוש ברוך הוא משפיע שפע של הטבה לעולם. לבקש שהשפע ייפסק, זה עלול להיות חולי להשלכות רחבות.
אפשר לבקש שאנשים לא ינזקו מהשפע, אבל אי אפשר לבקש הפסקת השפע. ואמר רבי יוחנן, מניין שהם מתפללים על רוב הטובה, שנאמר רובי וסכול המעשר על בייסו, ויצור מי שייתן מייסר ויתרף בבייסי, ובחונו נינו בזו יסומר השם צבו קויס, ובחונו נינו בו זו יסומר השם צבו קויס, אם לא יהיה פסח לוחם וסערו בייס השומיים והרי קויסי לוחם ברוכו עד בלידאי. מה יד בלידאי? אומרו מברב יוד, אומרו מברב חומן, עד שיב לו שיב שו יסי יחד ימי לא בו בו עם ארדאי. נו, אז איפה כתוב פה שהם מתפללים על רוב הטובה? עד שיבלו שפתותיכם מלומר די. איפה כתוב פה? אז יש מסבירים שכוונה היא שאף על פי שהם אומרים די, קוראים לזה והריקויסי לוחם ברוכה. אז רואים שגם במצב שאנשים אומרים די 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 וכבר איבלו ספסויסי חמי לא ימר די, אבל עדיין זה נקרא ברוכה. אז כפי שהסברנו, שהורדת השפע לעולם היא חשובה, גם אם לנו זה נראה שזה הרבה מדי. יש אומרים שהלשון די, אני לא רוצה לשמוע פירושים, אני רוצה להגיד, יש אומרים שהמילה די זה לא לושן הפסקה, אלא לושן סויבה. זה אומר מספיק, טוב לי. אז יהיה מספיק, לא שלשון די כציווי, די תפסיק, אלא כאמירת, יש לי די, יש לי מספיק. אם לסיסיכם אלוהים ארדאי יגידו מספיק, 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 והטוב ימשיך להגיע. אבל אין פה כוונה שאומרים די, ומזה לומדים שאף על פי שיש הרבה טובה, הם אומרים סך הכל ברוך השם יש מספיק, אבל אין פה בקושי להפסקת השפע. הירושלמי גורס בסוגיין, הוא מביא את זה, הוא אומר שהמאמרה הזאת חולקת על רבי יוחנן. המאמרה הזאת שאומרת מה יעד בלידאי, אומר רומי ברב, ברב חומה, ברב יוד, עד שאיבלו ספססיכם אלוהים ארדאי, זה מימר שחולקת ואומרת שכן מבקשים על רוב טויבו. וכנראה הם לא גורסים מניין. או שבפסוק הזה רבי יוחנן הבין פשט אחר בעד בלידאי, שאפילו שיהיה ברוכה יהיה עד בלידאי כמויות עצומות וזה נקרא די ברוכה. אבל הפירוש עד שאיבלו ספססיכם אלוהים ארדאי הוא פירוש שחולק, ככה יפה עיניים מביא את הירושלמי, שזה פירוש שחולק על רבי יוחנן שאומר שאין מספללים. כי מי שאומר איבלו תפסותיכם אלוהים ארדאי, אז כן מתפללים. מה אתה אומר? ברור שכיוונתי. אה? נפלא. מי אומר את הפירוש הזה? פירוש מצוין. ברור שכיוונת. אומר רומי ברב יוד, ובגוי לא מטרין עולהו, ובגוי לא בובל שימצו לו, כן מטרים על רוב גשמים שלא יחדו. מה ראיה תונינה מאוכי שנה שגשמיה מרובים לאנשי מי ישמור, שולחים לאנשי מעמד, מי ישמור, זה אנשים שהיו עומדים בבית המקדוש, שולחים לאנשי מימד, מימד זה אותם נציגים. וכל עם ישראל היו שולחים נציגות לבית המקדש. מאחר שאין קורבנו של אדם קרב אלא אם כן עומד עליו, לצורך כך היו עושים נציגות מכל השבטים. חוץ מזה, בכל עיר ועיר היו מתכנסים אנשי מעמד, אנשים שבתורנות מתוך עם שבטי ישראל, כל שבוע היה קבוצה אחרת שבשבוע הזה היו מקבלים חופשת עבודה לצורך עלייה רוחנית, היו אומרים את התפילים, זה תפילות. וזה המעמדות שמוזכר בסוף, הקורבנות, כנגד מייסי בראשית, וגם הם היו אומרים כל מיני קטעים של תפילות, לא עשו יום אחד של תפילה, עשו שבוע של מעמדות לפי תורנות בכל עם ישראל.
אז אנשי משמר שולחים לאנשי מעמד, תנו עיניכם בערכיכם שבגולה, שלא יהיו בתיהם קבריהם. אז פה רואים שכשזה מגיע לעניין שסכונס נפושויס, אז צריכים להתבקש רחמים שיפסיקו סכנת נפשות. הכוונה היא סתם, שירדים גשמים וכבר לא צריכים אותם, אז סתם משמים גשומים, סתם בדרכים משובשות, כל מיני תקלות, אבל אין פה סכנת נפשות. זה לא אומרים לרבני שלום די, לא מבקשים די, אבל אם מגיע מצב של סכנת נפשות, כמו אחיכם שבגוילו, על זה ודאי וודאי שצריכים להתפלל. ויש דיון בפוסקים, האם דווקא שלא יהיו בתיהם קבריהם מצב חירום של סכנת נפשות, או ייתכן אפילו שמה הריסת הבתים עצמם, אפילו אם כולם יספיקו להימלט מהבתים, זה גם מצב של סכון אינוי רואה, שנהרס בתים, כל פעם בודקים גודל הנזקים, נזקי סופה, שיטפון, רעש, בודקים את זה לפי מספר הפליטים, אנשים שנשארו מחושרי דיור, זה גם צורו גדולו, האם בותיהם קבריהם דווקא, או שמה אפילו הריסת הבתים, אפילו שהם ניצלו. אז יש בזה מפרשי הרמב״ם שאומרים לאו דווקא קבריהם, בתיהם קבריהם. אלא כל פעם שהגשם משנה והורס לאנשים את החיים לגמרי, לא רק את הסדר היום, היומי, אלא משבש לאנשים את כל הקיום. שאלו את רב לזר עד אחד גשמים יורדים והתפללו שלא ירדו. אמר לו הם, אומר להם, כדי שיעמוד אדם בקרן אופל. קרן אופל זה היה סלע מאוד מאוד גבוה, עוד מעט נראה כמה היה גבוה, זה היה ענק, צוק, זה היה צוק ענק, ושחשך רגליו במים. זה כמו שתגיד בן אדם יעמוד מגדלי אביב על הגג ושחשך רגליו במים, כי לא אמר לאוי לו מן מספללים, כך אומר רש"י. שיהיה מים בגובה 50 מטר. שואלת הגמרא, כתוב ישחשף רגליו, ואותן ידיו, וידיו לכאורה זה עוד יותר גבוה. זה כבר, צריך להבין כאן את הדיוק של הגמרא. הרי עוד מעט נראה שמדובר פה על איזה שן סלע בגובה של עשרות מטרים. אז בדיוק זה הבעיה, אם זה ידיו או רגליו. רגליו, כשיושבים, הרגליים יכולים להיות שלא על הקרקעית, אלא באוויר. אז המים נוגעים ברגל קודם, היד. אז כשהוא יושב זקוף, הוא יכול להתכופף קצת ולגעת במים, אבל הרגליים יותר. ואותן יודו, עונה גמר, רגליו כידיו כאמין. זאת אומרת, כשאפשר לשחשך רגלו, אם הוא יתכופף, הוא יוכל גם לשחשך את ידו. זאת אומרת, זה הכוונה. מה שאמרנו רגליו זה לא קצה הרגליים. רגליו הכוונה שיגיע לו מים קרוב לברך, שאז אם הוא יתכופף, הוא יוכל לגעת ביד. אומרת הגמרא, איזה גובה זה? אומר רבי בר בר חנה, לדידי חזיה לי קרן אופל. ראיתי את המקום הזה. דקום, האו פיו, עמד ישמיעי לי, קום. עמד ההוא תיו, ישמיעי לי אחד, כי רוכב גם לו. היה רוכב על הגמל. ונוקית רומחו ביודי, והוחזיק רומח. גמל הוא גובה של שתי קומות, קומה למודים בערך. רומח יש לו גם עוד איזה שתי מטר. אז האדם יושב על גמל עם רומח, זה נראה גובה גדול מאוד. ומסחזי, מי שעומד על השן סלע, על הקרן אפל הזה, מי שעומד על הצוק, רואה את כל הגובה הגדול הזה, כמו מה? איניבה, הוא נראה כמו תולעת. אנחנו מדברים כמו שאמרנו על איזה צ'וק משמעותי ביותר. תון רבונון, ונוסעתי גשמיכם
ביתום. איפה זה כתוב? מבואו יום שמויה. הפסוק הזה כתוב בויקרו. וסעתי כשמיכם ביתום ונסנו אורץ יבולו ועץ הסוד איתן פיריוי. מה זה ביתום? לא שחורה יותר מדי. שחורה זה כמו שיקור ששתה יותר מדי. דיינו, אדמה שיש בה יותר מדי מים, היא מתמסמסת, היא נהפכת לביצה ואין בה יכולת הצמחה. כדי שהאדמה תצמיח, היא צריכה להיות במצב מאוד, מאוד מדויק. צריכה להיות מובררת. לכן אנחנו גם הופכים את האדמה, עודרים אותה, כדי לתחח אותה. שיהיה בה אווירים, היא צריכה אווירים. מצד אחד, זאת אומרת, היא לא יכולה להיות מודקת מדי. אדמה שנחבוש אותה במחבש, אדמה שאנחנו נדחוס אותה מדי, לא יכולה להצמיח. היא צריכה את העברור. מצד שני, אם האדמה תהיה תחוכה מדי מדי, אז אין לה יכולת להצמיח, כי צריך רמת צפיפות מסוימת, שהשורשים יתפסו באדמה, צריך שיהיה לה איזה חוזק מסוים, כדי שהמים יוכלו לעלות על ידי השורשים. צריך איזה רמת נוקשות. אז מצד אחד אני צריך שהאדמה תהיה תחוכה, מצד שני אני צריך שהיא לא תהיה מדי תחוכה. וזה בעצם ההגדרה של המילה תחוכה, המצב הביניים הזה. עכשיו הגשם הוא יוצר מצב שכל מערכת האדמה מתפררת והופכת לתערובת של מים וחול, אז זה מאבד את הייחודיות של האדמה, את היכולת של האדמה, זה מאבד, זה הופך למין ביצה שבה לא יכול לצמוח. אז אומר, נתתי גשמיכם ביתם לא שחורה מדי, ולא צמאה, לא יבשה מדי, אלא בנויניס. שכל זמן שגשומים מרובים, מטשטשין את הארץ, ואינו מוציאו פירויס, דובור, דובור, ואור אחר. דובור אחר. ביתום זה בליל רביעיס ובליל שבתויס, שכן מצינו במי שמעון בן שטח, שכן מוצינו במי שמעון בשטח, שיורדו להם גשמים בליל רביעיס ובליל שבתויס, רק פעמיים בשבוע גשם. אבל עד שנסו חיטים ככלויס, אך גרעין חיטה היה בגודל של כליה של שור הגודויל. גרעינים ענקים, תחשוב, גרעין כמו גודל של מילון, גרעין חיטה וגודל של פומלה, שקולית, לא יודע בדיוק, תפוז, אבל זה מספיק, ענק. וסעירים כגרעין איזה איסים, והדושים כדינור איזהוב, וצוררו קשרו ושמו בכספת, צרו מהם דוגמה לדירוס, לא יודע כמה חד גורם, שבזמן שימן בשטח שלא היה עבירות, אז הקשבוך הוא יכל לסדר כלכלה של זהב, בלי מומחים, בלי תמיכות, מחוץ לאורץ, לנכשולים שלא יודעים לנהל את השכונה שלהם. בלי כל זה, שאנשים נכשלים שלא יודעים לנהל שכונה, שכונה קטנה, והם צועקים על כולם, אתם בגללכם, אבל קודם כל הם את השכונה שלהם לא יודעים לנהל, צריכים כל הם לקבל תקציבים מכל מיני אנשים שגרים רחוק מפה. כמה אחת גוירם, כשבוך יכול לסדר את העניינים והכל יסתדר, שנמר וניסיכם איתו אלה וחתויסיכם מונו הטוב מכם. וכן מצינו בימי אורדוס שהיו איסקים בבניין ביסה מקדוש, אחרי כל מה שהוא עשה בסוף הוא הלך לבנות את ביסה מקדוש, בזמן בניית בית המקדש שהיה צריך לעשות בחיפזון, כי הם בנו אותו בלי אישור של הרוימוים, הם עשו פטנט, הם שלחו לשאול ובינתיים התחילו לבנות, והשליח קיבל הוראות שהדרך תיקח לו שנה, ואחר כך הוא יתפוס קשורים שם שנה ויחזור שנה, אז ייקח לו 3 שנים עד שהוא יגיע חזרה עם התשובה. בכל אופן הרומאים הם לא היו טיפשים, אז הם אמרו לו, אם לא בנית, ככה הם אמרו לו, אם לא הרסת אל תהרוס, אם הרסת
אל תבנה. ואם בנית, אב דין מר דין. מזכירים לו, הם יודעים שהוא חצוף, שעבד מורד על אדוניו. בוסר דה אב דין מסמלכין. אחרי שאתה עושה, אתה שולח לשאול. אז זאת אומרת, הם הבינו שעשה להם תרגיל. אז הם אמרו לו, קודם כל, תשמע, אל תיגע בזה. אל תזעזע את העניין. או יש בית המקדש, עומד עומד, אל תיגע בו. אבל אם החרבת אותו, אל תבנה. עדיף להם ככה. אבל הם מבינים שיכול להיות שהוא כבר בנה, אז הם אומרים לו, תשמע, אתה חצוף. אז היו צריכים אבל לבנות אותו במהירות, שהספיקו לבנות את בניין בית המקדש לפני שהשליח חוזר מרומא, לא ידעו מה תהיה התשובה. ויותר נכון ידעו. אז היה שהיו עסקים בניין בית המקדש והיו יורדים גשמים בלילה, למחר נשבה הרוח, ונספזרו האוהבים בזורחו החמו, ויצאו עם למלאכתן וידעו שמלך השמיים בידיהם. הגשם ירד בזמן שזה לא מפריע לאף אחד, בבוקר היו צריכים לעבוד, היה מתייבש, יכלו להמשיך לעבוד כמו שצריך. יש פה מוקים לאויר. מה זה העניין של לילי רביעיות ולילי שבתות? מרשי? באיתום, זהו בלילי רביעיות ובלילי שבתות, שאין תורח לבני אדם. דאינם הולכים לדרכים, בלילי רביעיות מפני הגרס, בסמחלס, בפסוחים. שאילו, אגרס בסמחלס זה השדים שהיו להם, הזמן שהם היו מזיקים זה היה בלילה, אז פוגע בהם, מי פגע בהם? תביא רגע פסוחים. אמר להם, הם אמרו לו, אם אילולי שהיית חשוב בשמיים היו מזיקים לך, היינו מזיקים לך. אמר, אם אני חשוב בשמיים אני גוזר עליכם שלא תעברו. אז הם אמרו לו, ביקשו רשות שייתן להם בליל רביעי ובליל שבת. אז היות שיש בזמן היחיד שנשאר מזיקים זה ליל רביעי וליל שבת, אז זה הזמן שאנשים לא הולכים ברחוב, זה הזמן שירד גשם. בזמן הזה, כתוב שאחר כך הבאיה פגש אותה שוב פעם. היא שוב אמרה לו, אגרס בסמחלס אמרה לו, לולי שאתה חשוב בשמיים, היינו מזיקים אותך. אמרים, אני חשוב בשמיים, גוזרני עלייך שלא תעברו ביישוב לאוילום. והתקנה הזאת נשארה. זה הבאיה. היא אמרה לו, היזהרו בנחמני בתוירוסוי. אילב דמחרי זה הלוך ביזהרו בנחמני, ברקיה, היזהרו בנחמני בתוירוסוי, אבי סכנתיך. אמר לה, איך השיבנה ברקיה, גוזרני עליך שלא תעבור ביישוב לעולם. אז כמה שהדורות יותר התמעטו, גם היכולת של המזיקים התמעטה. אז בעצם היום, במקום מישהו ואינם נמצאים, התימנים אומרים שמדברות תימן הם היו רואים אותם. ככה יש תימנים שמעידים, ראו אותם. בכל אופן, עדיף לא לראות אותם, אפילו לא בתימן. מי גזר עליה בליל שבת? אז בליל שבת כתוב, שרב חנינא בן דויסו, הוא אמר לה שלא תבוא, לא תבוא ביישוב לעולם, והיא ביקשה שייתן לה, שישאיר לה קצת, והוא ישאיר לה לילי שבתות ולילי רביעיות. זה מה שהוא ישאיר לה. עכשיו, רב חנינא בן דויסו, השאלה היא, בזמן רב שמעון בן שטח, זה היה אחרי המעשה של רב חנינא בן דויסו? או קודם? אם זה היה אחר כך, אז מובן. אבל גם אם זה היה קודם, אז צריך להגיד, למה רב חנינא בן דויסו השאיר את לילי רביעיות ולילי שבתות? שזה היה זמנים יותר מועדים. נסיבות. זה היה זמנים יותר מועדים. אז הוא ביטל אותה במה שאפשר, והשאיר לה את שתי הזמנים היותר מועדים. אז גם, עכשיו לא זוכר, אם רב שמעון בן שטח היה קודם או היה אחר כך. מעשה ששכחו לחוני המעגל, תנו רבנן. פעם אחת יצא רוב אדר ולא ירדו גשמים. במשנה כתוב שהוא אמר להם, צאו ותכניסו את תנורי הפסחים. מסתבר שתנורי פסחים לא הוציאו אותם אחרי, לפני ניסן. תנורי פסחים זה תנורים שהוציאו אותם בערב פסח. אז לפי המשנה משמע שזה היה באמת בערב הפסח המעשה. פה בברייתא משמע שזה היה קודם. שלחו לוחן למעגל להתפלל וירדו גשמים, ולא כתוב שהוא אמר להם הכניסו תנורי פסחים באמת, כי לפי הברייתא מדובר על סוף הדר ואז אין פסחים, אין תנורי פסחים בחצרות.
התפלל ולא ירדו גשמים. הם שלחו לחוני המעגל להתפלל וירדו גשמים, ידעו שחוני המעגל מתפלל יורד, אבל הפעם לא. התפלל ולא ירדו גשמים, אגוגה. מה העניין של אוגו? ועמד בתוכה, כדרך שעשה חבקוק הנביא, שנאמר על משמרתי מוידו וסייצבו על מוצויר. אוגו זה עיגול, כמו אוגה שהיא עגולה. מה עשה חבקוק? כמו בית הסורים, עשה וישב. ויש עניין כזה, שמן אדם אומר, אני פה נמצא בצרה, הוא מגדיל כאילו את הצרה, כדי שהקדוש ברוך הוא ירחם. כדרך שעוזרו חבקוק הנביא, שנאמר משמרתי מוידו וסייצבו על מוצויר, מסביר רש"י שזה עניין שחבקוק עשה על עצמו כמו בית הסורים. אומר לפונו וזכויני, אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו שלא אילו בניך שמו פניהם עליי, שאני כבן בייס לפונך. אומר לו מפורש, ריבונו שלא אילו בניך אצלך כמו בן בייס. ניבני בשמך הקודם, בואי שאני זז מכאן עד שתרחם על בונך. אז הוא נשבע שבוע בשם השם. התחילו גשם ממנעטפים, אמרו לו תלמידיו, רבי ראינוך ולא נמות. מה זה ראינוך ולא נמות? השתדל שלא נמות ברעב, רבי. עדיין המצב חמור, כמדומים אנו שאין גשמים יורדים אלא להתיר שבועתך. אמר, אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אמר לפונוב, לא ייקח שואלתי אלא גשמי בורות שכינו מערות. מה זה צריך להבין הלשון, מה זה לא כך שואלתי? מתפללים לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק מה התכוונת. אתה יכול להגיד, ריבונו של עולם, אני מבקש שוב פעם גשמים. מה זה הלשון לא כך שאלתי? בספר קצירת העומר הוא מבאר, זה הולך ככה. הוא אמר, ריבונו של עולם, תרחם על בניך. התחילו גשמים מנטפים. אמרו לו, זה נראה לנו להתיר את שבועתך. זה נקרא שאלה. הולכים להישאל על השבוע. אז הוא אמר, ריבונו של עולם, אף על פי שאני אמרתי לשון סתומו, אבל לא ייקח שואלתי. אם הגשם יורד להתיר את הנדר, כשבא הנודר ומפרט ואומר מה הוא התכוון, אז אי אפשר להתיר את הנדר אחרת ממה שהוא התכוון. הוא אמר לשון סתומה, אומר לא ייקח שואלתי, הנדר היה לפי הכוונה שלי, אז אף על פי שאני אמרתי לא שן סתומה ואפשר היה לפתור אותי בכמה טיפות, אבל אני התכוונתי גשמי בורות שכינו מערות שירדו בזעף עד שכל טיפה וטיפה כמלוא פי חבית. ושירו חכמים שאין טיפה פחותה מלוג. כמה זה לוג? כמה זה לוג? 4 כוסות של קידוש. 4 כוסות של קידוש. כוס של קידוש זה רביעית הלוג. 600 סמ"ק. אם כוס של קידוש זה 150, אז זה 600 סמ"ק. אז זה כמו, זה כמות ענקית, כל טופה היא כמו בקבוק, בקבוק בלי זכוכית, אבל זה טיפות ענקיות. אמרו לו תלמידיו, רבי ראינוך ולא נמות, כמדומים אנו שאין גשמים יורדים אל הבד העולם. אמר לפניו, ריבונו של עולם, לא כך שאלתי, אלא להגיש מרוץ נברוך ונדובו, ירדו כתקנון, ירדו וירדו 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 עד שעלו כולם להר הבית מפני הגשמים. אמרו לו רבי, כשם שהתפללת שירדו כך התפלל וילכו להם. אמר להם, כך מקובלני שאין מספללין על רוי וטוב ובואי ועולמום לקדוש ברוך הוא מספיק. אבל פי כן, אבל אומר להם, תדעו, אין כזה דבר לבקש מהקדוש ברוך הוא שיפסיק לתת. לא אומרים כזה דבר. אבל אף על פי כן, חויני שהוא בן בייס, הביאו לי פרוי דוה. הביאו לו פרוי דוה, קורבן טוידו, להתוודות עליו, ועשה שמיכה ושלומים. חויני בזמן הבייס, אומר רש"י.
אי שמח שתהיה ידיו עליו ואמר לפניו ריבונו של עולם, אנחנו ישראל ישוצא שם ממצרים, אינם יכולים לא לעמוד, לא ברוב טוב ולא ברוב פורדנוס, כועסתו עליהם, אינם יכולים לעמוד, השפעת עליהם טוב ואינם יכולים לעמוד, ירוצים לפני חושי פוסקו הקשומי ויהיה רווח בו אינו מיד נושבו רוח ונספז רועבים וזוכו החמו ויוצאו אום לסודה, ומיד הביאו להם כמהין ופטריויס. אז היום בא אליי אברך אחד בכולל ואמר לי שהוא קיבל הבת שלו בגן, לומדים עכשיו ברכות. אז היה שם בורא פרי אדמה, עשו אדמה, עשו כל מיני דברים שמברכים עליהם בורא פרי אדמה. אחד מהדברים היה הפטריות. הפטריות זה שהכל, אבל הגננת הידעה זה גודל באדמה. אז אמרנו לו שהוא צריך לתקן את הנזק. לא יודע כמה ברכות. אדמה לא פותר שהכל. צריכים לתקן את זה. שולח לו שמעון בן שטח. אילמו לחוי נהייתו גוזרניה לחנידוי. שאילו שונים, שימו לב. מה שמעון בן שטח טוען לחויני, אילו שונים כשני אליהו שמבטיחו שקשומים ביודוי של אליהו, לא נמצא שם שמיים ישחל אל על יובותכו. היי אומר לו, אם אליהו, הרי אליהו נשבע חי השם, אם יהיו השונים מועיל לתלומות עורקים לפי דבורי. ואתה אומר בני שאילום שכן ירד, יש שבועה מול שבועה, מה שלא יהיה, נמצא שם שמיים ישחלל. אולי אליהו הנביא ההוא אמר אחרת. רואים פה מהגמורה שאף על פי שחויני הוא בן בייס אצל הקדוש ברוך הוא, אבל יכול להיות שיש בעולם עוד איזה אחד חויני שיכול להישבע הפוך, שלא יהיה גשם, וחויני לא יודע מזה. רואים פה בגמורה שיכול להיות שזה שונים כשני אליהו. כך אמר לו שמעון בן שטח, אתה חויני, אתה בן בייס, כמו שחויני בעצמו אמר, אתה בן בייס אצל הקדוש ברוך הוא, אבל יכול להיות שיש מישהו, הבייס של הקדוש ברוך הוא, מלא יכול לרץ כבוידוי, בית גדול, יכול להיות שיש מישהו אחר, שגדול כמוך, ואתה לא יודע, והוא עשה הפוך ממך, הוא אמר שלא ירד גשם, ואז מה יהיה? נמצא שם שמיים ישחל, ללא השבועה הזאת, או השבועה הזאת. אז זה לא בסדר. אבל מה יעשה לכו? מה יעשה לכו שאתו משחת לפני המוקויים? אתו משחת, כלומר הולך וחוטא. אז הרש"י במשנה הסביר שכוונה היא לשון שהוא מתנהג עם אביו פורפיש בלעז, לא של משחק, ישמח וביחו וימחו וסוגו לי ילדתכו, לא של משחק כזה. שאתו משחת לפני עמוק, אם הוא יעשה לכו רצינכו, כבן שמשחת הלובי ויעשה לי רצוינו. אז אם הקדוש ברוך הוא עושה לו את רצונך, אתה לא עשית בסדר, שמעון משטח חלוק על חויני. אתה לא יכול להישבע ולהכריח כביכול בפרסיה את הקדוש ברוך הוא. אתה לא יכול לעשות כזה דבר, זה לא דרך. אבל למה אי אפשר לגזור עליך נידוי? כי אתה אהוב לפני הקדוש ברוך הוא. המושג הזה הוא כתוב גם בחז"ל. שאול באחס. שאול באחס ואול סולוי. דוד בשתיים ולא יול סולוי. אז יש מצב שהאדם הוא אהוב לפני הקדוש ברוך הוא. או בפני הקדוש ברוך הוא, אז זה אחרת, אי אפשר להתנהג איתו במידס הדין. שאתו משחת לפני עמוקים ואיסו לו יחור רצוין, חוקי בן שמשחת עלו ואיסו לו ירצוני, ואומר לו, אבא, הוליכני לרחצני בחמיין, אבא, שוטפני בצונן, תן לי גוזים, שקידים, פרשקים, ריבונים, ונותן לו. ועליך הכוסו, ואימר ישמח וביחו, ואימך ובסגיליה לדת אחותנו רבונון, מה שלחו בני לשכת הגזיס, תכוין ים מעגל. בני לשכת הגוזיס, הסנהדרין אומר רש"י, הם שלחו לו פסוק,
וסיגזר אוימר ויוקום לך, ועל דרוכך הנוגה אוירי. אז הם דרשו עליו ככה, משמע שהם הסכימו עם דבריו, ככה משמע פה, שאף על פי ששימן בן שטח שלח לו ככה, הם הסכימו. ותגזרו אומר, אתה גזרת מלמטה, הקדוש ברוך הוא מקיים מאמר רוחם מלמעלה, ועל דרכך הנהג האור. אז הם אמרו לו ככה, לפי הסדר. דור שהיה אפל, יארת בתפילתך. וכי השפיל לו, ואתה אומר גבי, זה דור שהיה שפל לגבעתו בתפילתך. ושוח עיניים יושיע, זה דור ששח באבונו או שעתו בתפילתך. ימלט עינו, כי דור שלא היה נקי מילתתו בתפילתך, ונמלט דבור כפיך מילתתו במעשה ידיך הברורים. זה המשך של הפסוקים באיוב. אז אמר שהוא מסביר שכל הארבע דרשות האלו, הם אמרו לו השלבים. בהתחלה היה רעב, אחרי זה היה גשם טיפות, אחרי זה גשם מסוכן, אחרי זה היה עודף גשמים, וכל זה חויני סידר. אומר ביחונון, כל יום אוב שלא יסוי צדיק, חויני המעגל היה מצטער על מקרא זה. שירה מעלויס, בשוב השם השיבה ציון, אוינו כחוילמים. מדובר פה על גלות בית ראשון שערכה 70 שנה. מהחורבן הסופי, עד לבניין הסופי, היה 70 שנה. החשבונות היו מבולבלים, כי אנשים לא ידעו מאיפה להתחיל לספור, ממתי החורבן, מהגלות הראשונה, מהגלות השנייה, אז לא היה ברור. אבל מה זה החשבון היה 70 שנה, והגמרא אומרת, כמו שהחורבן לא בא בבת אחת, גם הגאולה לא הגיעה בבת אחת, ולכן הם חשבו שהתחילה הגאולה ולא הגיעה, אז הם חשבו שיותר לא יהיה, והם לא הבינו שהגאולה הולכת ביחד עם החורבן. תחילת החורבן היה 70 שנה עד תחילת הגאולה. סוף החורבן וסוף הגאולה היו בדיוק אותו דבר. כל הזמן הזה בשוב השם השיבה ציון היינו כחוילמים. אז הפשטות הפשוטה היינו כחוילמים, שהגאולה היא בלתי, היא הייתה כמו חלום, כמו דבר שלא נצפה. אנחנו חולם על משהו שיהיה, פתאום הגיע הגאולה, זה היה כמו חלום. אבל חויני למד, חויני כחוילמים, הכוונה, כך צריך לומר, שהצדיקים לא יסבלו מהגולוס, שכל הגולוס תהיה כחוילמים. הגולוס לא תפגע בצדיקים בכלל, ועל זה היה לו קשה. אמר מי כדניים 70 שנים בחלמו, איך יכול להיות שזה יעבור על הצדיקים בחלום? מדוע? כי גלות של 70 שנה גם לצדיקים ודאי שהיא תגרום איזה נזק. אז כאילו משמע בפסוק שיש אפשרות ש70 שנה יעברו כמו חלום. אז גם אם הצדיקים לא יקרה להם שום דבר, למה הפסוק דימה את זה לחלום של שינה? האם יש שינה כזאת ארוכה? פשט בפסוק, וכבר דיברנו השבוע, שאצל חוכם לדעת את האמס שווה לו את הכל, כמו שהסברנו ששלוי מהמלך, שהוא רצה לדעת את הפסוק, מה זה את הכוח של שיידים, שיש כזה פסוק, והוא לא הבין, אז הוא היה מוכן לסכן את עצמו, לקחת את הטבעת מהשמדי, למרות שהוא ידע שהשמדי יכול להזיקו, לעשות לו נזק. בשביל חוכם להישאר בלי החוכמה, זה סוף העולם. אז חוי נייל חסר לו פשט בפסוק. כל יום אוב שלו יש צדיק, כל יום יצטער על מקרו, זה שיר המלס בשבה שמשווה ציניון, ככל מי מומר מי יקד עיניים, אם יש מישהו שיושן 70 שנה בחלמו. יהיה מאוחד, אז הגמרא, אז הוא זכה, היות שחויני המעגל, כל מה שהוא ביקש מהקדוש ברוך הוא היה מתקיים, אז גם את זה הוא רצה לדעת, אם יש כזה דבר, הראו לו, אתה יכול לזכות. יום אחד אבוז על ברוכה, הלך בדרך, חזי אלו גברי דאבנות החור האהובה, בן אדם שנתח אהוב, אמר לי, עד כמה שנין טעין, כמה זמן יהיה? אמר לי, עד 70 שנין. פעם ראשונה, הפירות שיהיו מעצו זה עוד 70 שנה, אמר לי, פשיט הולך דחייס 70 שנין, פשוט החשתיכה 70 שנה, בשביל מי אתה עושה את זה? אמר לי, היי גברו, אומר לו, אני נולדתי, אלמה בחרוב והשכחתי, אני מצאתי חרובים לפניי, אז כאחת אישת לי להוותי, כמו שהאבות שללו לי, שאת לינה מלברוי, אני שותה לבנים שלי, שוב הוא ראה פה את העניין של 70 שנה, שיש כזה דבר, הגמרא מקשרת את זה. ובטח תמוד פה דברים יותר עמוקים, את העניין של החרוב שעושה פירות אחת רק אחרי 70 שנה.
אבל יש כזה מושג של 70 שונו. יוסיף כקורך ריפטה, הוא ישב לאכול, ואסו לשינטו עקף אותו, עטף אותו שן סלע, הוא פתאום נפח להיות בתוך כוך, ונים והוא נרדם. סליחה, אסו לשינטו הגיע לו שינה ונים והוא נרדם, האדרו למשוניסו הקיף אותו שן הסלע, ויחס מעינו ואנשים לא ראו אותו, ונים 70 שנים, וישן 70 שנה. ביוסיפון מביאים, יש כאלה שאומרים שהיה שתי חויני, ביוסיפון מביאים שחויני המעגל היה בסוף בייס שני, זה זמן שמעון בן שטח, שמעון בן שטח היה בתקוף הסורדוס, כידוע, אז זה מתאים ששלח לו שמעון בן שטח, ואחרי זה הוא חי, בזמן המלחומה יצא מן העיר ונהרג, כך יוסיפון כותב, וחזר לקדושים כתוב שהוא לא נהרג, אבל מובן, אם זה היה בזמן המלחמות שחויני נעלם, מצאו אותו רק אחרי 70 שנה וגם אז לא זיהו אותו כפי שנראה, אז ודאי שכותבי ההיסטוריה כתבו נהרג, אבל כך מסבירים שחויני, שיוסיפון, שכידוע הוא כותב שם כל מיני שבחים לרשויים, לטיטוס, הראשו, אז יש כאילו שמחלוקת גדולה איך להתייחס אליו, יש הרבה רשויים שמביאים אותו, אז אומרים שזה ודאי הוא כתב מה הוא ראה, חזל הקדושים כתבו מה האמת, הוא כתב מה, מה היה נראה, חוץ מדברים שהוא גם היה חייב לכתוב מפחת השילטוין, הוא היה בחצר של טיטוס, אוי למי שיש לכתוב נגד טיטוס, אבל פה אתה רואה, יש דוגמה ממש יכולה להעיר את עינינו, חויני המעקל יושן, אף אחד לא יודע מזה, כל העיתונים כותבים חויני נהרג במלחומה. כי קם, הוא התעורר, יוצא מהמקום, חזה לו גברי, הוא רואה את הבן אדם דווק ומלק את מיניו, הוא רואה את בן אדם שכותף מהחרוב, חרובים, אמר לי, אתו דשאלתי, אתה שתלתי, דשתלתי, שאתה שתת, אמר לי, בר בריאנו, נכדו, אמר לי, שמה מנו דניים ישבים שנין, אז הוא אומר, זאת אומרת שישנתי 70 שנה, אז כל הסיפור של החרוב זה להראות לו, שחוי נהיה בטוח שהוא ישן, איך הוא ידע שהוא ישן 70 שנה, מי יוכיח לו, כמה זמן עבר, הוא ראה שהחרוב שנטעו אותו כבר נותן פירות, סימן שעברו 70 שנה. עוד מה הוא ראה, חזרה לחמרי, הוא ראה את החמור שלו, דתיילידה לי, רמחי רמחי. היה שם כבר עדרי חמורים מהחמור שלו. אז החמורה שלו, אומר רשי, נסגירה בסלע, כך אומר, מעוברת זכר הייתה, וחזר הוא בעליה והולידו. אז משמע מרשי, שהם היו כולם סגורים ביחד איתו, אז איך החמורים חיו? עדר של חמורים לפרנס, מה הנס הגדול שהקדוש ברוך הוא עשה עם החמורים? צורך לא אמר, הכל כדי שהוא יהיה ודאי ודאי שעברו 70 שנה. אז ככה, כשהוא ראה את החמורים ביחד איתו, עדר חמורים, הוא הלך עם חמו ירח עוד, והוא חזר, פתאום הוא רואה עכשיו עדרי חמורים איתו במערה, אז הוא הבין שהוא ישן שנים. אז כשהוא יצא החוצה, הוא ראה שהחרוב הזה כבר נותן פירות, אז הוא הבין שזה עבר 70 שנה, כדי להיות בטוח שזה אותו חרוב, אז הוא אומר, אני הנכד של זה ששתל. אז ברור שזה העץ שהיה, וכך הוא הצליח להגיע לוודאות שישן 70 שנה. טוב, מה עושים? עוזה לבייסי, אומר לו, ברי דחויני המעגל, מקיום הבן שלי נמצא, יש פה את הבן של חויני המעגל, אמרו לו, ברי לייסי הוא כבר נפטר. בר ברי איסי נכד. אמר לו, אנו חויני המעגל, לא ימניו, נכדים לא זיהו אותו, לא הכירו אותו, הבן משמע היה מכיר את אבא גם אחרי 70 שנה, הנכדים לא זיהו אותו, אז מה עושים? הולכים בסמדרש ללמוד, אז על בסמדרש, שמעינו לרבונו דקו אמרי, הרבונו אמרו, נהירין שמייטטין, ברורים לנו הסוגיות, כי בשני חויני המעגל, חויני המעגל, דחייה ואי לבי סמדרש, שכל כושי דאב לו לרבונו המפרק לו, חויני המעגל, כשאני חזה בסמדרש, כל כושי היה מתרץ, ומגיע מסדר את העניינים וגם היום זה מסודר כמו חויני המעגל נפלא איך זה קרה בדיוק שבאותו יום הוא נכנס ישבו שם החכמים שהם היו בני 90 מסתום אם הם יכלו להגיד הם זכרו את חויני מלפני 70 שנה והם ידעו שחויני עושה סדר בסוגיות זה נפלא אז הם היו בני 20 נאמר לא יודע אולי 10 נאמר 20 אז היום הם בני 70 ישבו שם 90, ישבו שם אז קיינים בני 90 שזכרו את חויני המעגל סטייטן, התקופות ההם איזה נפלא היה, והם אומרים היום זה כמו חויני המעגל. זכרו אז זה משונה, בדיוק באותו יום נפל סוגיה כזאת ברורה, ובדיוק אותו יום הם נזכרו מה שהיה לפני 90, לפני 70 שנה.
אז לכאורה היה מקום להגיד, מסתבר, אין לי ראיה, מסתבר לי, הוא נכנס ללמוד, הוא לא אמר מי זה חויני, אם הנכד שלו לא הכיר אותו, אז מה, הוא לא חיכה שמישהו יכיר אותו. נכנס לבית המדרש, שיש שאלות, בא חויני מסדר את העניינים, פתאום נזכרים, באים הזקני העדו, אומרים, היום? היום יצאנו כמו שהיה אז חויני, נפלו. או, הוא ראה שיש מישהו שזוכר את חויני, אז אמר אנו חויני. אם אתם זוכרים את חויני, אז תראו, זה אני. אמר לו, אנו ניו. לא אמניו, לא אמינו לו. אז מה? ולא עבדו ליקור אקדימי בו אלה. שהם ראו שהוא גוען עצום. הם ראו, ראו אותם מתחוכם. אבל זה לא חויני, חויני זה חויני. חויני היה לפני 70 שנה, זה חויני. זקני כלל ישראל, חויני. לא עשו לו כמו שצריך. חולש דייטי. בואי רחמי ומיס. אז בקש רחמים שהוא לא יחיה ככה והוא מת. אז מה הפשט בזה? אז היה מקום להגיד שהוא חשש שמזלזלו בכבודו והם ינזקו. מי שמתחיל עם חויני זה מסוכן. הוא אומר להם אני חויני והם אומרים לו אני לא חויני. אז הם התנהגו אליו כמו גאון, גאון עצום, אבל לא חויני. הגיע אדם זקן, אף אחד לא ידע עליו עד היום, והוא אותם מתחוך המצום, יפה מאוד, אבל זה לא חויני. אומרו, והיינו דמרי, אין שאוי חברוס או אוי מסוס, או... אז פה בגמרא לכאורה כתוב הסבר כזה, שאוי חברוס או אוי מסוס, אדם לא יכול להיות לבד אוי. אז הפשט הוא ככה, וכך רצינו לומר, כזה מין מהלך. שאם הם היו יודעים שהוא חויני, אז כל מה שהוא היה אומר, הם היו מקבלים, כמו שחויני אומר, והרגע שהוא לא חויני, אז הם לא מקבלים את כל הדברים שלו כמו שהוא אומר, כי יש להם, עם חויני הם לא מתווכחים, אבל איתו, כשהוא אומר מה שמוצא חן ביניהם, הם מוכרים לו כפיים, 100% נפלו, אבל כשהוא אומר מה שלא מוצא חן ביניהם, אז לא. אז והוא אמר, זה, הוא לא יכל לעמוד בכך שהוא עומד, מנחיל את התוירו והם לא מקבלים את זה. הוא מנחיל את התוירו, הם לא מקבלים, לא מוצא חן ביניהם, אז לא. אז בואי רחמי ומיס. אבא חילקי אומר את הגמורה, בר ברי דחויני המעגל. פה אנחנו רואים שיש דברים שעוברים בירושה. יש פה שתי מייסים. לא יודע אם נספיק את המייס השני, אבל יש פה עוד, זה מייסה אחד, ויש עוד מייסה על חונו ננח בו. זה מחר בעזרת השם. שניהם היו נכדים שלו. אבא חילקי היה בן בנו, והחונו ננח בו במות בית היה בן ביתו. אז רואים שכוי אחד פילו יכול לעבור בירושה. עוד המזויך אלה בונוב. אז אבא חילקי ברברי דחויני המעגל אבא אחי, מה צריך, מי צריך אלמו למיטרו ומשדרי רבונו לגבי? שהיו צריכים אתר, היו שולחים לפניו שליחים, ובו ירח מה היה מבקש ועושי מיטרו ויורד גשם. אז הכוי אחת תפילה היה אצלו. אם זים נוחד, פעם אחת יצטריך אלמו למיטרו. למה הוא לא היה מבקש עד שלא היו שולחים אותו? או שבנוותנותו, הוא לא אחז שהוא מתפלל, הוא אחז שזה סחוס הורבים, שמבקשים ממנו אז הוא מתפלל. או שבאמת היה צריך להיות מצב שהם מבקשו, יעשו אותו כשליח ציבור כזה. רבי סוזמן אמר שהיו באות אליו בקלץ, כשהיו באות הזמן שהאידנס יכולות לשאול את הרב, זה היה בשבס אחרי האוכל, זה היה הזמן. אז היו באות מבקשות ברוכה על הצרות, אז הוא נתן ברוכה. אז הרב שחז אמר לי פעם שהוא, רבי סוזמן הסביר לך הברוכות עוזרות, בזכות האמונה, כך הוא אמר, בזכות האמונה שהם מאמינים שהרב מברך זה יעזור, זה האמונה הזאת היא מספיקה. נו, אז אם הם מאמינות כל כך חזק, אז באמונה שלהם יהיה, אבל יש מהלך, הם מאמינות שהוא מברך, אז הם מועיל. בכל אופן כך כתוב, שהיו שולחים אליו, ואז הוא היה מתפלל, זימן אחד יצטריך אלמו למיטרו, היו צריכים גשם, שודו רבונו זוג כדי רבונו לגבי למי בו ירח, שלחו אליו רבנן, שדור, שלחו רבנן זוגו, שני תמיד חכומים, נבקש רחמים, דניסי מיטרו שיבוא גשם, עוזו לבייסי הלכו הביתה לא השכחו, עוזו לבדברו, הלכו לשדה והשכחו דה וקורופיק, שהוא עובד בשדה, יבוא לשלמו, ולא יסבר לו האפי, לא יחזיר להם פניו, משמע שהוא ענה להם, אבל בנוקשות, לא פתח את המשיכה, שואלם, שואלם, לא מתייחס אליהם, בפניה בערב כבמן כציבה, כשהיה אוסף, הלך לביתו, היה אוסף עיצים, אז שיהיה לו לבית להסקה, דורו ציווה ומורו, את הקרשים, את
העצים ואת החפירה בחד כתפו, וגלימו את הבגד שהוא לבש בחד כתפו, זאת אומרת בגד עבודה כזה, בצד השני, ולא הניח את זה על זה כדרכו של עולם, להניח את המסע על בגד מרופד. כל אורך לא יסיים מסעני, כל הדרך לא סיים, לא נעל מסעני, נעליים, לא נעל נעליים, כי מוטי למאיו היה צריך לעבור מים, נער סיים מסעני. הלביש את הנעליים בתוך המים, כמותו להיזמה והיגה, הגיע לקוצים, דלינו, הרים למענה, הרים הבגדים. מה שכולם אומרים בטיול, לבוא עם נעליים גבוהות, מכנסיים ארוכות, כדי שהקוצים לא יסרטו, הוא עשה הפוך. כמותו למוסה, הגיע לעיר, נפקו דביסו לאפה, יצא אשתו לקראתו, כי מקשתו. מקושטת, כמותו לבייסי, הגיע לביתו, עלת דביתו ברישה, היא נכנסה הבית קודם. רק אחרי זה, עוד הרי להיו, ועוד הרי לרבונן. כל זה הגמרא עוד מעט תסביר. יוטי וקורך ריפטה הלך ואכל, ולא אמר לו לרבונן, הוא לא הזמין אותם, תוק רוחו. תמתינו, חדר המתנה. פול הגריפטו, מחלק אוכל, לינוקי, שתי ילדים. לקשישו, קיבל חדה, קיבל חלק אחד, ולזוטרה, בן הקטן, קיבל טרי. בינתיים הוא אמר לה, לדביס, אומר לשתו, ידענו דרבונן, מישהו מיטרוקוס, הוא יודע שרבנן אמטול, בשביל הגשם הם באו, ניסק לי, גרבון עלי לגג, ניבוי רחמה, נבקש רחמים, אפשר דמרץ הקדש ברוך הוא וייסי מיטרו, אולי הקדש ברוך הוא יתרצה ויבוא גשם, ולא נחזיק טיבוסי לנפשין, ולא יחשבו שזה בגללנו. סקו, עלו להיגרו לגג, קום עמד, אי הוא בחוד הזוויתה, הוא עמד בפינה אחת, ואי בחוד הזוויתה, אי בפינה השנייה. קודם סולוק ענני מאח זוויתה דדוויתו, עלו העננים, באו מיד כמובן העננים, אבל הם התחילו קודם כל מהצד שלה. קינוכיס, הוא ירד, אמר לו, אמאי אוסו רבונון, שולם עליכם, מה אתם רוצים? אמרו לי, שדרלון רבונון לגבי דמר, שלחו אותנו החכומים לכבודו, למיבוי רחמי המיטרו. אמר לו, בורך מוקו, אם שלא יצריך אתכם לאבא חילקיו, בורך השם, הנה הגיע גשם, לא צריכים, נפלא. אמרו לו, רבי, ידינן, אנחנו יודעים דמיטרו מחמס, מה רודה עושה? זה לא נושא לדיון, רבי, זה לא נושא עכשיו לדיון בגלל מי בא הגשם. אנחנו יודעים שהגשם בא בכבר כבודו, אלא, יש לנו שאלות אחרות, לימלן מר אני מילד את מילון, כבודו יסבור לנו את כל הדברים התמויים שראינו פה בשעה האחרונה. בשעות האחרונות, מתי מקי יבנה למר שלמו לא אסבר לון מר אפי? אמרנו לכבודו שלום לא סיבב הפנים. אמר לו שכיר יוימה ואוי, ואמינה לו יבגר, לא רציתי להתבטל במלאכה, אני אתחיל לדבר איתכם, זה על חשבון העבודה. ומאיתיים את דורו מר, למה סחב דורו, סחב מר, ציווה את הקרשים, את העצים, אחד כסווה וגלימה אחד כסווה, ולא הניח העצים על הגלימה. אמר לו, תלית שאולי הייתה, זה בגד לא שלי, לאוכי שעלי, לאוכי לשלי, אני לא ביקשתי ממנו רשות להניח את העצים עליה, ביקשתי רשות ללובשה. מאיתיים מכולו אורך לא יסיים מר מסעני, למה כל הדרך לא נעל מר נעלה ומחימות אלי מה הגעת למים סיים מסעני, רק במים לבשת. אמר לו כולו אורך חזינה, כל הדרך אני רואה איפה ללכת, אני נזהר. ומה אלו כוחזינה, אני חייב ללכת שמה יש שרוכית במים רחמנה ליצן. מאיתיים מקימות אומר לאיזמה ואיגי שהגעת לקוצים, דלינו למונה, הרמת הבגדים. אמר לו, זה מעלה ארוחה וזה לא מעלה ארוחה, בגד שנקרא איזה עניות נוי רואה. אין לו בכלל חליפה, הוא צריך לשאול. בגד כי יקרה, אין לו תקנה, הוא מעדיף לקבל שריטה שהיא תעברי אם הוא ישרת. והבגד אין לו תקונה. מאיתיים מקימות אמר למוסה, שהגיע כבודו לעיר נפקד ויטו. דמר, יצא אשתו לקראתו, כי מקשתו שמקושטת. אמר לו, כדי שלא ייתן עיניי באישו אחרס. כמו שאליון אבי אמר, דיינו שמצילות אותנו מהחטא. את הסוד הזה נשים רבות לא יודעות. נשים רבות הן מתקשטות לפני שהן הולכות מהבית. בבית הן הולכות, הן שכבות מה שנקרא. וזה צריך להיות הפוך. אישה צריכה לדעת שאם היא צריכה לדאוג שבעלה לא יחטא, אז היא צריכה שלפחות בבית להתנהג בצורה כזאת ולא הפוך. אבל גם אם אין לה ברירה וכשיוצאת החוצה לבושים במקושטים, מקושטים או לבושים טוב, אבל לפחות גם בבית שיהיה לבעל את זה. פה אנחנו רואים שהיא שמרה עליו, במדבר אין נשים, אז אין בעיה, יכול ללכת לבד, בעיר יש לו שוימר, יש מישהו שמשגיח עליו. חויני! חויני!
והם מדברים פה על אבא חילקיו, שהוא בתפילה שלו מביא גשם, כשצריכים גשם יודעים את הכתובת, הוא צריך שוימר כשהוא הולך ברחוב, פחד פחודים. אבל גם צריכים לראות מה שהיא צריכה לעשות. מה הייתה אימה? אילה היא ברי שלה, מי היא נכנסה קודם? הרי תמיד חכם, לא הולך אחרי אשתו. ועוד ארמייל, איל מר, רק אחרי זה אתה, אבסרוב, ועוד ארלין הננון, ואנחנו אחרונים. אמר לו, מישהו לא דבד, כיסו לי. אני לא יודע אם אתם אנשים נאמנים, אז אם אני אכנס ראשון ואתם אחריי, והיא תישאר עוד יותר מאחורה, זה לא טוב כזה דבר. מדברים פה עכשיו על רגע אחד, לא ייחוד, לידו, אבל הוא אמר, הוא מחיצה בינו לבינם, בין אשתו להם, צריך לשים מחיץ. איזה תקונס חמורות ביותר. מה הייתה מכיכורך מעריפתו, לא אמר לו איסו כרוכו, למה כשכבודו אכל לא הזמין אותנו? ענה להם משום דלא נפישו ריפתו, אין לי מספיק, ואמינה, אני ידעתי שאם אני אזמין אתכם הרי לא תאכלו, ואמינה, לא אחזיק בו ברבון ונטיבוס, בחינם, הרי אסור להגיד לבן אדם, הנה אני מכבד אותך בזמן שאתה יודע שהוא לא יאכל ואין לך אפשרות לכבד אותו. מה הייתה אם יאיב מר לעינוק הקשישה, למה הילד הגדול חד הריפתה חד ולזוט רטרי? אמר לו, היה גדול קוי בבייסה ויכול לאכול מתי שהוא רעב, כנראה הוא למד כבר בבית, והיה קטן יוסי בקנישתה, אז הוא קיבל כפליים. מה הייתה אם קודם סולוק ענני מאח זוויתא דאבס, למה עלו עננים מאח זוויתא, מהזווית דאבס קיימת ויסו דמר, למה העננים התחילו מהצד שהיא עמדה? לפני לאן הנודידי, לפני העננים שלו, אמר משומדאית אתו שכיחו בביסו, האישה שנמצאת בבית, כשבא ניבי נותנת לו צדוקה, מה היא נותנת לו? אוכל! יעבור ריפתה לעוני, מקרבר אנו יוסו, אז הוא מיד מקבל את האוכל, ואנו יהיב נזוזה, אני כשנמצא ברחוב אני נותן לו זוז, זה לא מקרבר אנו יוסו, אז כשהגשם מגיע, הוא מגיע קודם בזכותה. אינמי, עוד מעשה אנוך בריוי נדעה ובשביבוסון, היה פרחחים בשכונתנו, אנו בו עיר אחמד אלי מוסו, אני ביקשתי שהסתלקו מהעולם, והיא בא עיר אחמד אלי אדרו בתיובתו, והאדרו ובאמת חזרו. וכאן הגמרא ממשיכה את המייסה, הלכון עוננך בו, שהוא היה בן ביתו, נראה את ההלכה. בדף חוף א', נוסח תפילת ענינו, יש אומרים ענינו ביום צום תעניתנו, ככה כתוב הסידור בנוסח אשכנז, ויש אומרים ביום צום תענית, זה נוסח ספרד, וכל נוסח יש לו סמך לנוסח שלו, אבל מי שאומר בצום טון, אם זה תענית ציבור יכול להגיד צום תעניתנו, אם זה הנוסח לשון רבים, גם יחיד שמתענה יכול להגיד צום תעניתנו לשון רבים. כי הוא צריך להכליל את עצמו בתוך הציבור. וזה לא שקר, כי בטח יש עוד בן אדם שמתענה. איך חותמים כשהשץ אומר ענינו? הוא חותם, או הנה למה הוא ישרול בעת שרה, ויש אומרים העונה בעת שרה. אז יש נוסח כזה ונוסח כזה. אנחנו רק נלמד עוד פעם משנה, לילוי נשמת, אבא של רפו לפרקש. נלמד את המשנה הראשונה בראש השונה. לילוי נשמת, שמואל יוסף בן מנשה, ארבו ראש השון עמם, באחד בניסון ראש השון אל המלוכים ולרגולים לעניין שטרות, ושניסון לעניין נדרים זה הראשון, באחד בלול ראש השון אל המייסר באימו ורב לא זו רבשים ונאמרים באחד בתשרי, באחד בתשרי ראש השון אל השונים ולשמיטין, שונים זה לעניין מעניין שנות מלכי ישראל, שנות מלכי אומות עולם, לשמיטין וליובלות לנטיו, לעניין אורלה, לירקות, זה מייסרס, ואחד בשבט ראש השנה לילן כדבר בית שמי בסילל אומרים, חמישו עשור, בוי רבחנה מן הקשי מרוץ הקשי ברוך זה הקשי ישראל, פי כוחי בולם תרומיצה שנמר עדו כפי צמצית כי יגדיל תוירו וידיר.